קצת לטמון את הראש בחול ולהגיד לא לשתף פעולה, זה קצת התעלמות מזה שיש קהילה בינלאומית ויש היום משפט בינלאומי, והמשפט הבינלאומי מתבצע על ידי הקהילה הבינלאומית גם אם מדינה לא משתפת פעולה, והנזקים של אי שיתוף הפעולה לדעתי יעלו על הנזקים שבשיתוף הפעולה. תראי, טוב ישראל לא יכולה לצאת מזה. קודם כל צריך לשים את זה על השולחן. שאלה איך... כלומר, בין אם היא תשתף פעולה ובין אם לאו, היא לא תצא טוב משום שכבר אנחנו יודעים מה יהיו פחות או יותר המסקנות של הוועדה. לא, אני לא חושבת שרק בגלל זה. טוב ישראל לא יכולה לצאת מזה משני טעמים. קודם כל בוא נגיד ככה, ישראל לא יכולה לצאת טוב. עכשיו השאלה, איך ישראל ממזערת נזקים? אני חושבת שזו הייתה טעות בזמנו שלא לשתף פעולה עם השופט גולדסטון. זו תהיה טעות חמורה לא לשתף פעולה גם הפעם עם נציגי הקהילה הבינלאומית. ולמה? אני רוצה להעיר שתי הערות. צודק חבר הכנסת אלי ישי, חמאס הוא ארגון טרור. חמאס ירה רקטות על ישראל. חמאס בנה מנהרות שפגעו בריבונות של מדינת ישראל. איך פעלה ישראל? האם כשישראל הגיבה בידיעה שחמאס משתמש באוכלוסייה אזרחית, האם ישראל, כשאני רואה ברקע את תמונות ההרס האיומות בעזה, כ-2,000 פצועים, כאלפי פצועים, כ-2,000 הרוגים, חצי מיליון עקורים, רואים את תמונות ההרס, מישהו יכול להתעלם מממדי ההרס בעזה? אבל השאלה אם צריך לבחון את הכל דרך מבחן התוצאה, כי במבחן התוצאה זה נכון שיש בצד הפלסטיני הרבה מאוד הרוגים, לאין שהוא יותר מאשר בצד הישראלי. לא, זה לא עומד רק זה מול זה. עזה, מבחינת ההרס שנעשה שם, היא באמת איי חורבות בחלקה, לא כולה, אבל בחלקה איי חורבות. איך בודקים אם לא במחשן התוצאה? אני מודה ש... תרשה לי רגע. אני מודה שאני לא מכירה בדיקה אחרת שהיא לא מבחן התוצאה. למה? את מבחן הכוונה את לא מכירה? אני אמרתי. את המבחן האידיאולוגי? אני מתפלאת שאת לא מקשיבה למה שאמרתי בפתח דבריי. לא רק שאמרתי, הסכמתי עם חבר הכנסת אלי ישי. זה העובדה, גם לא פשוט. שגם זה לא פשוט, זה לא, אל תתרגל. העובדה, אני ממש לא רוצה גם. כן, בדיוק. העובדה שחמאס הוא ארגון טרור ומסתתר מאחורי אוכלוסייה אזרחית לא אומרת שלישראל יש היתר. אם היה שם ירי ללא הבחנה, ברגע שככה, יש כ-500, זה על פי נתוני משרד הביטחון, הרוגים שהם נניח הלוחמים והכל, וכ-1,500 אנשים שקוראים להם בשפה הלא מכובסת, הלא מעורבים, בשפה המכובסת, הלא מעורבים, אנשים שלא מעורבים, ילדים, שרואים מלחמה, שרואים מלחמה כירורגית, אין מלחמות כירורגיות, אבל אני גם מכירה מלחמות שלא חייבים להפעיל, אני מניחה, כאלה מידות כוח. ראים מה היה בבית ספר באונרה, גם בסג'איה וגם ברפיח ביום שהפעילו נועל חניבל. האם זה היה מידתי לזרוק טונות? אני לא בטוחה. לכן מה שאני אומרת, כן, אני ממש לא בטוחה. עכשיו אני יודעת שכשנמצאים במלחמה וגם כל הציבור, יש רגעים שמתחילים להקל ולראות מה קרה, ואם אנחנו לא נשתף פעולה, אני חושבת שאנחנו רואים היום את ההפגנות בעולם, אני חושבת שהנזק מהקהילה הבינלאומית לישראל יהיה הרבה יותר גדול. אז בוא נדבר באמת על מעמדה של ישראל בעולם. גם ככה ישראל לא...